אבל, okay. העיקר זה פטרונימים, שמות פטרונימים, וטופונימים, שזה תסביר. קצת קשור. זה בעצם הבסיס. זאת אומרת, יש לך אבא בשם מסוים, ובשלם מסוים שם האב קופה, והבן כבר מוריש אותו לנכד, בלי קשר לבן של, לשם שלו עצמו. לכן זה תמיד הולך על איזשהו רגע מסוים של כיפאון, ובכל משפחה זה קצת אחרת. עכשיו, בן, יש לנו כמובן שלמה, בן איבן, זה בערבית, בן גבירול או איבן גבירול, לא משנה, הנה כבר יש לנו את הבן הזה, למשל, אבל... אגב, איבן עזרא, הוא לא היה בן עזרא. כן. אבא שלו היה שם אחר, אני לא זוכר מה, ואיבן עזרא זה כנראה, הוא סבא שלו, משהו כזה, שהוא היה בן אדם מאוד מאוד חשוב. כן, אז אנחנו, אני כרגע לא נכנס לשאלה האם הם המשיכו את השושלת, כן. אבל השם הפטרונימי הוא לב העניין. עכשיו, תסביר פטרונימי. פטרונים, פטר זה אבא, נים זה משמעות, כמו הומונים, סינונים, ושם שמשמעותו כשם האב. Mm-hmm. ויש גם מטרונימים, הרבה פחות. שזה שם האם. שם האם. אבל הפטרונימים זה המסה הגדולה ביותר, ובכל שפה יש סיומת או פתיח שאומר בן באותה שפה, ואחר כך שם האב המסוים ברגע קפיאת השם. ואז מקבלים בנות עם שם משפחה, מלכה, בן, ברור, בן ברור. משה. זה כן, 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 כן. אנחנו לא מכירים כמעט, אולי פה ושם את זה בת, אבל זה רק בן. ברור, בן משה, בן... עכשיו, אז קודם כל בעברית זה בן, וגם החלופה הארמית לבן, בר, הנה נשיא אקדמיה ללשון, בר... משה בר אשר. אני רואה בארמית חלק מן העברית. שפה אחות. שפה אחות מאוד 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 אהובה גם.